כיכר התחריר במצרים בוערת. עשרות הרוגים בסוף השבוע, מלך ירדן עבדאללה נפגש ברמאללה עם אבו מאזן. שלום ליובל קינג, כתבנו, נפתח בכיכר התחריר. כן, אפשר לפתוח כיכר תחריר. באמת כבר שלושה ימים שהפגנות מאוד קשות, בעצם העימותים הכי קשים שראינו מאז נפל הפלת משטרו של מובארק לפני כתשעה חודשים. מדברים שבשלושת הימים האחרונים נהרגו בין 22 ל-24 הרוגים. מעניין שהכוחות הביטחון טוענים שלא השתמשו באש חיה, וכל ההרוגים כנראה נהרגו משאיפת גז, אשן וגז מדמיע. בכל מקרה הדבר הזה נמשך, יש קריאה כבר למחר להפגנה ענקית גדולה בכיכר תחריר, הפגנת מיליון שכזאת, שתימשך לפי אותם מפגינים. אני רוצה רגע, אבל שבוא נעמוד על איזה פרט קטן. אם אנחנו קודם הסתכלנו בפעם, בסיבוב הקודם, באביב הערבי במצרים, הסתכלנו על ההפגנות וראינו כיצד הם מוחים נגד מובארק, הנשיא המודח. עכשיו זה יותר מדאיג אותנו, ההפגנות האלה, כי מי שעומד בעצם מאחורי ההפגנות האלה זה האחים המוסלמים. זה, נכון, זה האחים המוסלמים שיותר הרימו את הראש בתקופה האחרונה, אבל לא רק. באמת, זה הרבה אזרחים, תושבים, בעיקר אנשים צעירים, שהרגישו שגנבו להם את המהפכה. כי מה שקורה בעצם, מאז נפילת משטרו של מובארק... מה לא קורה, אתה רוצה להגיד. בדיוק, מה שלא קורה הוא שבעצם אין חלופה, אין שלטון אזרחי. זאת הדרישה הבסיסית שלהם, המועצה הצבאית ששולטת כרגע במצרים. הם טוענים, נראה שהיא לא מתכוונת לפנות את המקום שלה. ולכן הדרישה הבסיסית של, קודם, של המפגינים האלה, קודם כל, מספיק כבר עם השלטון הצבאי הזה, שהיה אמור להיות זמני והוא נראה כאחד קבוע. קוראים לבחירות, שבוע הבא אמורים להיות בחירות לפרלמנט, נראה אם זה יהיה, אמורים להיות בחירות לנשיאות באפריל 2012. אז מבחינת המפגינים, הם קודם כל אומרים, אנחנו נשאר ונפגין קודם כל עד שיחליפו לשלטון אזרחי, איזשהו שלטון ממשלת חירום שכזו, כדי שבאמת נראה שהמהפכה עוברת, כי מבחינתם זה כמו המשך של מובארק. הסיפור של הבחירות לפרלמנט, אמרת, נראה אם זה יקרה, בעצם החונטה הצבאית שם, או השלטון הצבאי עכשיו, יכול בעצם לעצור ולהחליט שאין בחירות? בגלל, נקרא לזה מצב חירום לצורך העניין? לחלוטין הוא יכול לעשות דבר כזה. כבר היה בחירות, להזכיר לכולם, היו לפני כבר כחצי שנה שדיברו על בחירות שהיו בספטמבר, נדחו בגלל המצב הביטחוני, בגלל חוסר יציבות, בגלל הפגנות. אז מחלט, המועצה הצבאית והממשלה כרגע שמתכנסים בשעות האלה, שוב בגלל המצב הנוכחי, יכולים להגיד עד אשר המצב לא יירגע, לא נערוך בחירות, לא לנשיאות, לא לפרלמנט, אבל בצד שני שוב המפגינים אומרים חייבים קודם כל... בוא נצפין עכשיו, בוא נצפין ללבנון, שם פרשה של סוכני CIA. כן, פרשה יש מעניין שפורסמה היום, או בעצם נחשפה היום על ידי רשת ABC האמריקנית, על בעצם עניין שכבר רץ בחצי שנה האחרונה, מדברים על תפיסה מסיבית אפילו, יש לומר, של מרגלים בשתי זירות, בלבנון נגד חיזבאללה ובאיראן. כאשר מדובר כרגע לפחות על 12 סוכנים של ה-CIA. אז ממש רשת. ממש רשת, שתי רשתות גדולות, ייתכן אפילו יותר מ-12, עוד דיווחים מאיראן לא מדויקים, לא ברורים. כנראה הסיבה, אחת הסיבות שהביאה לחשיפה של אותן רשתות, היא פשוט רשלנות שלהם מבחינת העברת אינפורמציה. עלו על זה שהם היו נוהגים בלבנון ספציפית, להיפגש בפיצריה כלשהו ולהשתמש במילת קוד פיצה, נשמע קצת... מתוחכם למדי. זה לא מתוחכם, אבל בכל מקרה תפסו אותם. עכשיו החשש בוושינגטון, קודם כל שאולי יוציאו להורג את אותם סוכנים, יש חשש שאולי אפילו חלקם כבר הוצאו להורג, כי הקשר עם הרבה מהם נאבד. ניתק בדיוק. ואז... זה סיפור שהוא מתגלגל ופשוט נחשף היום. בוא, עוד נושא שאנחנו רוצים לשמוע עליו כמה מילים. המלך עבדאללה, מלך ירדן, מגיע לרמאללה, קרוב, אבל הוא לא היה פה הרבה שנים. נכון, ביקור באמת די נדיר, כבר הרבה שנים שהמלך לא הגיע פיזית לרמאללה. סיבת הביקור בעצם יש לנו שתי מטרות שהמלך מגיע. סיבה אחת, אפשר להגיד ידועה, היא באמת הניסיון של ירדן לחדש את התהליך המדיני בין ישראל לפלסטינים. ברשות נורא מדגישים שהמלך בעצם ישר קו עם העמדות של הרשות הפלסטינית בכל הקשור לחידוש המסע ומתן, כלומר אותן דרישות של הרשות הפלסטינית, כלומר הפסקת הבנייה בהתנחלויות, בכלל זאת במזרח ירושלים. הם אומרים המלך איתנו בנושא הזה. מטרה נוספת מעניינת לא פחות היא בעצם ההתקרבות של חמאס וגם של הממלכה הירדנית לחמאס. בימים הקרובים המלך, גם המלך, גם אבו מאזן, צפויים להיפגש עם חאלד משעל, ראש הלשכה המדינית. זאת אומרת, יש פה תחילתה של, לא ידידות מופלאה, אבל מנסים ליצור פה איזשהו דו-שיח. זה תיאום עמדות. תיאום עמדות, כי מבינים שני הצדדים, אנחנו יודעים, הרשות הפלסטינית כבר הרבה זמן מנסים להגיע לאיזשהו הסכם פיוס עם חמאס, אבל גם בירדן מבינים שהם צריכים להיות קשובים לצד האחר הזה, לחמאס. להזכיר לכולם, בתחילת החודש, ראש ממשלת ירדן,
אמר בהתבטאות די מפתיעה שזה הייתה טעות לגרש את אנשי חמאס מירדן, ואנחנו רואים באמת איזו התקרבות, אז תיאום עמדות, וכמובן גם אנחנו, איך לחדש את ההליך המדיני, עבדאללה ימשיך לוושינגטון ולאירופה, ואבו מאזן רוצה להעביר לו כמה מסרים ודאי. אוקיי, תודה רבה יובל קינג.